הם גומרים היום? כן. אתה מצלם כל הזמן? כל כי הזמן. זה פשוט נהדר. זה משהו, משהו. לא רואים דבר כזה. כאלה אני מת... בכוונה לא נוגעת בהם, לא כמו שאתה אומר. שהם בעצמם יעשו אחד לשני מה שהם רואים. זה מקלחת משותפת נקרא. וככה הם מתרחצים. אבל תרגילי אותה עם שהיא לא תפחד מהליטופים. לא רוצה. לא רוצה להפריע להם. לא, היא לא תפסיק. היא תקשר את זה כאילו שזה חלק מהמקלחת, את מבינה? תסביר עם המסטיק המגיל הזה. סבורה של זה. לחרק את כל הצילום. לא ראיתי הרמוניה כזו בין שני חתולים, אח ואחות, אני לא ראיתי דבר כזה. מה? זה הביטחון שלי. לתת להם ביטחון.